היי כולם, תודה רבה שחזרת לצפות בסרטון בערוץ שלי. אז היום יש לי בשבילכם סרטון שאני כבר בערך שנתיים רוצה לעשות, אני לא צוחקת איתכם. זה התחיל מזה שרציתי לעשות את זה כפוסט לפני המון המון זמן עוד בבלוג, ולא יצא לי, ואני עכשיו עושה את זה בתור סרטון. למה לא יצא לי? אתן שאלות. כן, אז היום הסרטון הוא סרטון אמפטיז, או כמו שאני קוראת לזה, מה? כבר נגמר? בקיצור, כן, אז יש לי כאן בעצם היום כמה מוצרים, לא הרבה, כמה מוצרים שסיימתי. למה בעצם עד עכשיו לא יצא לי לעשות את הסרטון הזה? מכיוון, ואני פשוט אף פעם לא מצליחה לסיים מוצרים. יש לי מוצרים מאוד בודדים שאני מצליחה לסיים אותם, וזה באמת כאילו בשימוש סופר סופר קבוע אצלי. שאר המוצרים אני פשוט לא מצליחה לסיים, מהסיבה הפשוטה שאני כל פעם מנסה או קונה או מקבלת מוצרים אחרים להתנסות, ואז אני כל פעם כאילו מגוונת ביניהם, פשוט עד שאני מסיימת מוצר לוקח לי זה המון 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 זמן. שוב, אלא אם כן זה מוצרים שאני באמת לא מוכנה להחליף אותם בשום דבר אחר. אז סוף סוף יש לי כאן אריזה, חבילה של כמה מוצרים שהצלחתי לסיים ואני רוצה לשתף אותם איתכם. מה סיימתי, מה אני אקנה שוב ומה אני לא אקנה שוב, וכל זה נמצא כאן. אז אם אני אתכם יודעת איזה מוצרים סיימתי, פשוט תמשיכו לצפות. אז אני אתחיל מהמוצר הראשון, שכפי שאתן רואות עוד יש בו קצת, אבל אני פשוט חייבת לדבר עליו מהסיבה הפשוטה שכבר סיימתי מלא בקבוקים כאלה וזרקתי אותם. בשיח אחותי במקום לשמור אותם לסרטון הזה, זרקתי אותם. אז כבר סיימתי איזה שלושה בקבוקים כאלה, אולי אפילו הרבה יותר, כי בכל טיול שלי לאירופה או לארצות הברית לצורך העניין, שיש בספורה, אני דבר ראשון שאני עושה כשאני נכנסת לספורה, זה להתחדש לעצמי בעוד שניים או שלושה בקבוקים כאלה. אז הנה כבר יש לי כאן אחד חדש, יש לי במגירה עוד שניים כאלה חדשים ועוד אחד בגודל מוקטן לנסיעות. יש להם גודל ממש חמוד כזה שאני שמה במזוודה והוא מספיק לי כאילו לכל הטיול ולפעמים אפילו יותר מזה. זה פשוט מסיר האיפור הכי טוב שניסיתי מימיי עד היום. ניסיתי מלא מסיר האיפור, אף אחד מהם לא עובד עליי טוב כמו מסיר האיפור דו-פאזי המושלם הזה שמוריד את האיפור פשוט באמת כל ערב בפשטות ובקלות, ואני שמה ממש ממש מעט מזה, זאת אומרת, אחד כזה מספיק לי לכמה חודשים טובים, באמת, הוא לא נגמר ואני משתמש בזה כל ערב. אז אם יצא לכן להגיע לסניפי ספורה, אני ממליצה בחום, כל שאני נמצאת באירופה או בסניפי ספורה, דבר ראשון שאני עושה, זה לקנות לעצמי מסיר כזה. אייליינר הטוש של פיזישנס פורמולה, כן, כן, אני לא מפסיקה לחפור לכן עליו, לדבר עליו, ולא סתם, מדובר באחד האייליינרים הכי טובים שאי פעם עשיתי, מכמה סיבות. הסיבה הכי קרית בעיניי והכי חשובה היא שבגלל שיש לי אף שומני, כמעט אף אייליינר שחור נורמלי לא מצליח להחזיק עליו, הוא תמיד נדבק ונמרח לי למעלה, אז האייליינר הזה פשוט לא עושה לי את זה. הוא נשאר שעות וימים והוא לא זז, לא נמרח, לא משנה כמה אני מזיעה, הוא פשוט נשאר במקום. והסיבה השנייה הוא שהוא פשוט נוח בטירוף, בטירוף לשימוש. זה נראה כמו טוש, אבל זה לא טוש, זה בעצם שערות. זה ממש כמו מפרשת עם שערות. והחומר יצא משם וממש קל ונוח לסרטט איתו. אז כן, סיימתי כבר איזה שלושה כאלה וגם זה גמור, ויש לי כאן עוד חדש, יש לי במגירה, אני חושבת שאפילו עוד אחד חדש באריזה, ויש לי גם במזוודה כזה. אז אני פשוט לא מחכה שהוא ייגמר, אני קונה מראש כדי שיהיה לי, אם חס וחלילה הוא ייגמר לי. אז כן, יש לי מלאי מטורף שלו, אני אוהבת באייליינר הזה וממליצה בחום. מוצר נוסף שלצערי הרב מאוד נגמר לי, זה המייקאפ הזה של לוריאל, האינפוליבל. זה אחד המייקאפים היותר טובים שיצא לי להשתמש בהם ולנסות, ולא סתם הוא נגמר לי. השתמשתי בו המון, עד הטיפה האחרונה. עצוב לי פשוט לראות אותו כזה קל, זה ממש מבאס. האם אני אקנה אותו עוד פעם? יש פה שני צדדים למטבע. קודם כל קניתי, אבל לא בדיוק לגרסה הזו, קניתי, אני חושבת שזה רק אריזה שהתחלפה בניו יורק, ואני אפילו לא יודעת אם גוון שם טוב, כי עוד לא פתחתי אותו, אני משאירה אותו סגור, עוד לא בדקתי אם הגוון שלקחתי הוא טוב לי, כי שם הם לא רושמים את הגוונים כמו שהם רשומים על האריזה הזו, הם שינו אותם. אני חושבת שהפורמולה הייתה פורמולה רק שם את האריזה ואת המספרים, אבל קניתי, אני יודעת אם הוא טוב לי. בכל מקרה, אם לא הייתי בניו יורק, האם הייתי קונה אותו עוד פעם? אני לא בטוחה. יש לי כרגע כמה מייקאפים שאני מאוד אוהבת ומשתמשת בהם, כמו המייקאפ של קט ון די והמייקאפ של מלוויז והמייקאפ של בורז'ואה. את זה גם כן באמת באמת מאוד אהבתי והשתמשתי בו המון. יכול להיות שאם הייתי מסיימת עוד אחד מהם, אז כן הייתי קונה את זה ולא אחד מהם, אבל בכל מקרה זה כן מייקאפ שאני אוהבת, זה כן מייקאפ שבעיקרון הייתי קונה שוב.
לא במחירים של הפארמים בארץ, זה בטוח. מוצר נוסף שנגמר לי לצערי הרב, זה הקונסילר המאמן הזה של נארס בגוון הני. ראיתם אותי משתמש בו המון בסרטונים, באמת אחד הקונסילרים היותר טובים שיצא להשתמש בו, הכיסוי שלו, המרקם שלו, הגוון שלו, פשוט באמת אחד הקונסילרים הטובים שהשתמשתי בהם, הוא כמעט לא נכנס לקינטוטים, הוא באמת נראה טוב, והשתמשתי בו על בסיס יומיומי, גם בעיני שאפילו לא היה לי חשק לסימייקאפ, הייתי שמה טיפה רגע שהוא יטרד את הכאויות, וממש ממש אני אוהב אותו. ולכן בטיול לניו יורק, בגלל שידעתי שהוא כבר ממש ממש בסוף שלו, אז קניתי לי עוד שניים כאלה חדשים שיהיו לי, כי זה באמת קונסילר טוב, ואני לא יודעת מתי יצא לי להיות מול דוכן עוד פעם של נארס בחודשים הקרובים, אז החלטתי לקנות לעצמי שיהיה לי גרידית וזה, אבל אני באמת באמת אוהב אותו, ואם יש לכם איך להשיג אותו, אני אשאיר לכם קישור, יש איך להשיג אותו באינטרנט דרך אגב. אם אתם נכנסים קונסילר טוב, אז אני ממליצה לכם. עוד קונסילר שנגמר לי לצערי זה האי רייזר של מייבלין, וכמובן שקניתי לי אחד חדש גם בניו יורק, מחיר ממש ממש משתלם. עוד פעם, קונסילר מעולה, ממש אהבתי אותו, את הכיסוי שלו, את הגוון שלו. זה קונסילר שאני משתמשת בו להערות, טיפה יותר בהיר ממני, אבל לא אעשה את זה בצורה כזאת יפה ולא מוגזמת, אני לא אוהבת הערות מוגזמות. ממש ממש אהבתי אותו ולכן קניתי לי עוד אחד כשהייתי בניו יורק. אז שוב, גם זה מוצר שאין בארץ, אבל אפשר להזמין, אז אני אשאיר לכם גם קישור בתיבת המידע. אם אתם מחפשות עוד פעם קונסילר שהוא טוב גם להערות, גם כיסוי שהוא בינוני כזה, וגם הוא לא נכנס לקינטוטים, אז זה בהחלט אחלה קונסילר, וגם במחיר זול יחסית, זאת אומרת לעומת הנארס, הקונסילר של מייבלין כמובן הרבה יותר זול, אז אני ממליצה בחום, וכמובן שיש לי עוד אחד להמשך. הוא מוצר נוסף שיש לי כאן, שאתם כבר רואות שיש לי כאן שניים חדשים שמחכים לי לשימוש, זו מסקרה שאני ממש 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 אוהבת של מייבלין, זה הלש סנסשנל, מסקרה וואו, אין לי מילים עליה, מסקרה מדהימה שבאמת נגמרה לי, ואני ממש היום הולכת להחליף לאחת חדשה, זאת נגמרה לי, האמצעית, ואת זאת אני פותחת היום, ויש לי כאן עוד אחת באריזה סגורה שמחכה לי, שאני אפתח אותה ואסיים את חברותיה. מסקרה מדהימה, מומלצת בחום, ממש ממש אהבתי, גם המסקרה הזו אני אשאיר לכם קישור בתיבת המידע, יש אותה גם בפארמים אם אתן רוצות ללכת ולקנות את זה. בכל מקרה, אחלה מסקרה, באמת באמת אוהבת אותה, עושה עבודה מדהימה, ואני לא רואה סיבה לוותר עליה. עוד מסקרה שכבר סיימתי, זו המסקרה הזו שלי מקיאז', זו האנקור. כבר סיימתי שתי מסקרות כאלה, אתם יודעות שאני מאוד אוהבת את המסקרה הזו. אני השתמשתי בה בעבר המון בסרטים שלי, עד שהגיעה המסקרה של מייבלין. למה החלפתי? מהסיבה הפשוטה שמייבלין יותר זולה, אבל אני מאוד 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 אוהבת את המסקרה שלי מקיאז', בעיניי אני עושה את אותו אפקט בדיוק, שתי נותנות לי אורך מאוד מאוד יפה לריסים, וגם טיפה נפח כמו שאני אוהבת, אבל בלי גושים. מאוד מאוד אוהבת את המסקרה הזו, כרגע אני לא אקנה אותה מהסיבה הפשוטה שהיא יקרה, כן, היא עולה איזה 150 שקלים לפני מבצעים, וכשאתה בא למקיאז' המבצעים שלהם זה תמיד קנה פלוס תקבל פלוס, ואני לא רוצה לקנות 3 כדי לקבל 3, אני רוצה לקנות רק מסקרה אחת, וכרגע 150 שקלים קצת יקר לי, אז אני מעדיפה להשקיע במסקרה של מייבלין שהיא יותר זולה, אבל בעיקרון באמת מסקרה מומלצת, אם אתן קונות בעיר מקיאז' ואתן נחפשות עוד מוצר טוב להוסיף לעסקה שלכן, לכו על המסקרה הזו לגמרי. ומוצר אחרון שסוג שנגמר לי או נשבר, אני לא יודעת איך להגדיר את זה, זה הפודרה השקופה של אסנס, קצת קשה לי להפוך אותה כי היא פשוט, הכל פה מתפזר, יוצא מהאריזה, אבל כן, אין לי עוד אחת כזו חדשה, אבל אהבתי אותה, באמת אהבתי אותה, פודרה טובה. למה אני לא אקנה כזאת חדשה? קודם כל התבאסתי שברגע שזה מגיע לפן, היא חוטפת מכה קטנה, הנה אתם רואות, היא פשוט מרוסקת. זאת אומרת, הייתי יכולה להמשיך להשתמש בה, אבל היא פשוט נשברה. כאילו, בגלל שהגעתי לפן, היא פשוט נשברה. אז די מאכזב, למרות שהיא זולה, אז אפשר כאילו לדרג על העניין הזה. אבל למה אני כרגע לא אקנה אותה? מהסיבה הפשוטה שיש לי 3 פודרות שקופות כרגע, מעולות, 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 שאני גם יכולה לעשות את שיטת האפייה. אז אין לי צורך כרגע לקנות עוד פודרה שקופה, אבל אם אתן כן מחפשות פודרה שקופה זולה, כי אתן לא רוצות כרגע להשקיע את המלא כסף, אז כן, תלכו על הפודרה של אסנס, היא מעולה. אני פשוט כרגע לא רואה צורך לקנות עוד, כי אין לי מקום כבר לכל השטויות שאני קונה, אבל כן, פודרה טובה, כרגע אני לא קונה אותה, כי אני לא צריכה. אז אלה בעצם היו המוצרים שסיימתי או כמעט סיימתי, וכן, אני יודעת שזה ממש מעט,
אני יודעת שציפית אני רואה הרבה, אבל כמו שאמרתי, קשה לי לסיים מוצרים. אני לא מגיעה למצב שאני מסיים מוצרים כמעט, זה נדיר, ואני חושבת שבכלל הצלחתי לעשות סרטון כזה פעם ראשונה, אחרי שנתיים שאני רוצה לעשות סרטון כזה, כי אני ממש אוהבת לראות סרטונים כאלה של אחרות, זה אולי אחד הסרטונים שאני יותר אוהבת לפתוח ביוטיוב ולראות. אז אני מאוד מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, שככה גם למדתם איזה מוצרים כן כדאי להשקיע בהם ואיזה לא. ברובם כן כדאי להשקיע כפי שראיתם, כי זה מוצרים שאני באמת מתחדשת כל הזמן כשהם נגמרו. אני מניחה תכלס להגיד לכם, אני מניחה שאחרת הם לא נגמרים לי, כי אם אני לא מתחברת למוצר, אני לא מסיימת אותו, כנראה, בגדול. אבל כן, אז אני מאוד מאוד אשמח אם אהבת הסרטון שתפרגנו לו בלייק, זה בחינם, וכמובן תירשמו לערוץ בכפתור סאבסקרייב אדום, גם זה בחינם, ואתם תקבלו התראה ראשונות למייל כל פעם שסרטון חדש עולה לערוץ. וכמובן, תעקבו אחריי בכל הרשתות החברתיות, סנאפצ'אט, אינסטגרם ופייסבוק, אני נמצאת גם שם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. המון המון תודה שצפיתם.